בפרשה שלנו, הפרשה שאנחנו אמורים לקרוא, אז למעשה נמצא האסון הגדול ביותר בתולדות עם ישראל. לא רק האסון, אלא גם לכאורה יש כאן את השורש של כל הצרות והשורש של כל מה שאנחנו עוברים עד עכשיו. זה לא רק שזה דבר שהוא כל כך יסודי, כי הקדוש ברוך הוא אפילו על העגל ויתר, אבל כאן הוא לא ויתר. כאן הוא לא ויתר, וזה דבר שהוא ממש פלא. ואפילו שלכאורה העוון של המרגלים הוא עוון מאוד קטן יחסית. מה בסך הכל הם עשו? הם לא עבדו עבודת זר לא כלום. ובפרט קשה ששלחו אותם לראות, הם באו וראו, אמרו מה שהם ראו. באמת חז"ל, הגמרא בסנהדרין בדף ק"ד עמוד ב' עומדת על נקודה מאוד מעניינת שיש כאן. היא אומרת, היא מביאה שמה שחז"ל שם אומרים, יש כאן גמרא בסנהדרין אם אפשר? מה שם אומרת, הגמרא אומרת שלמה באיכו הגמרא שם מביאה ששם הוקדם על פי הסדר של האלף ב', אז כידוע עין קודם לפה, כן? והגמרא כאן מביאה, כן? שלמה אצל המרגלים, למה באמת באיכה אנחנו מוצאים שזה לא כך? אז אומרת הגמרא, בשביל מה הקדים פה לעין, דיינו, יש כאן בסדר, באלפא בטא שבאיכו, כמעט תמיד אם תשימו לב, אז הפה קודם לעין. כן, זאת אומרת, היה צריך להיות כתוב, האות עין צריכה להיות כתובה קודם, ובאיכו עצמה, אז דווקא הפלא הוא שהאות פ' כתובה לאחר מכן. כתובה קודם כל פ' ואחרי זה כתוב האות עין. חז"ל כאן מביאים כמה דוגמאות שזה כך. נקרא כאן, פצעו עלייך פיהם כל אויבייך, כן? אז זה בפה ואחרי זה מגיע אות העין, וככה חז"ל כאן מביאים כמה דוגמאות. אז אומרים חז"ל, דבר שהוא מאוד מפליא, בשביל שאמרו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. א', עיקר העניין תמוה מאוד. בפשטות הם אמרו מה שהם ראו, הם לא שיקרו, אין כאן שקרים. אבל נקודה שנייה שהיא מאוד מעניינת כאן, לפי זה לא היה צריך להיות בכלל את האות העין, אם הם לא ראו בכלל. אז שמעתי משה שפירא שזה פשט ממש אמיתי כאן, שוודאי שאחרי שהם אמרו הם גם ראו. זאת אומרת שהאמירה שלהם גרמה להם לראות, אבל צריך להבין את זה, מה המשמעות של הדברים. וכמו שאמרתי, מדובר כאן על חטא כל כך גדול, וננסה באמת להסביר אותו, כי הוא נוגע לנו בצורה כל כך יסודית. זה בעצם, כאילו, על החטא הזה, זה לא חטא שהוא, זה חטא שלכאורה הוא מאוד טבעי, הרי כולנו חיים רואים מציאות, חוששים, זה מה שהיה, הם בסך הכל פחדו. הם תיארו, ראו אנשי מידות, ראו את הכל, אז היה להם חיסרון, הם לא היו בדרגת הביטחון הכי מושלמת. אבל מה הנקודה היסודית שיש כאן, שזה כל כך הפך להיות החורבן הגדול שעל זה אין בעצם תקנה. אנחנו נראה עוד מעט שבאמת זה קשור גם ישירות, הרי חז"ל אומרים שוויתר הקדוש ברוך הוא על עוון עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר הקדוש ברוך הוא על עוון ביטול תורה. כן? על מה עבדה הארץ? חז"ל אומרים את זה בכמה מקומות, על עוזבם את תורתי. וצריכים להבין באמת את הפשט וזה גם כן. מה הפשט כאן? שהביטול תורה כאן זה היסוד הכי גדול שזה מקיים, זאת אומרת שעל זה הקדוש ברוך הוא לא ויתר. רואים את זה בכמה מקומות. אני רוצה כאן עכשיו, דווקא לפני שננסה להסביר את זה, כי זה באמת היסוד הזה מאוד חשוב, אנחנו עומדים כאן להעמיד את היסוד, יסוד שאין כדוגמתו בהשקופה, כן, יש בו הרבה דרגות, אבל הוא השורש של הכל, אבל אני רוצה כאן לקרוא את מה שכולם היום, יש פסוק שהרבה מצטטים אותו, שהוא שייך גם כן לפרשיות שלנו בהמשך, רק לקרוא אותו ולקרוא אותו איך שצריך לקרוא אותו, לא איך שקוראים אותו בחוץ. כן? יש לנו פסוק מאוד חשוב על עם ישראל. נקרא את הפסוק.
כן, זה פסוק מפורסם שהוא באמת כתוב בהרבה, יש כאן את הדברים שהם הנבואה עתידית על כל כלל ישראל. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו. דהיינו, כשהוא בא לקלל בלעם, אז הוא רואה כאן, הוא רואה להפך, הוא רואה מציאות הפוכה לגמרי. חז"ל כאן אומרים את המעלות הגדולות שאפילו, כן, ותרועת מלך בו, יש את החיבור, תרועה מלשון רעות שהקדוש ברוך הוא חבר, ולא עם נחש ביעקב ולא קסם בישראל. זאת אומרת שהם לא מתעסקים עם נחש וקסם. מה באמת הפשט כאן? שבאים להדגיש את זה, ועכשיו נאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. אז אומר כאן רש"י, עוד עתיד להיות כעת הזאת אשר תגלה חיבתן לעין, שהם יושבים לפניו ולומדים תורה מפיו ומחיצתם לפנים ממלאכי השרת, והם ישאלו להם מה פעל כל. כלומר, אפילו המלוכים ישאלו אותם מה פעל כל. כן? דברים נפלאים. ואז מגיע הפסוק שהיום הרבה מצטטים אותו, אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. כולנו מכירים את הפסוק, אבל בואו נלמד אותו איך שצריך ללמוד אותו. מה הפשט של הפסוק? בואו נראה מה חז"ל אומרים. מה המדרש אומר? מה חז"ל אומרים על זה? מה הפירוש? מה זה מחייב אותנו? זה באמת היה אמור להיות שכאן, אדרבה, היה צריך להיות כאן מצב שלא יהיה חסר אפילו בחור אחד וכולם יהיו בשיא ההתלהבות ובשיא הסמודה. נראה את המילים. מה הפירוש של עם כלביא יקום כפשוטו? מה זה אומר לנו? נראה מה חז"ל אומרים. זה מדרש, חז"ל כאן מביאים את זה. כשהם עומדים משנתם שחרית, הם מתגברים כלביא וכארי למה? לחטוף את המצוות. כפשוטו ממש. מה שבאמת כאן כתוב, להדיא בשבילנו. לא סתם השולחן ערוך מתחיל בסגולה הגדולה כל כך שיסגבר כארי, על זה כתוב. כן? לחטוף את המצוות, לשבוש טלית, לקרוא את שמה ולהניח תפילין. מה שכתוב, זה הפשט. יש אגב שאלה מפורסמת, כי רש"י כאן הקדים את שמה לתפילין, במדרש באמת כתוב תפילין לשמה, אבל האלו אומר בדרך הצחות, יש כאלה שבאמת מקדימים את שמה לתפילין, יש כאן שתיים. יש סוג שמקדים את השמה לתפילין, אבל זה ודאי רק דרך הצחות, אבל הכוונה היא של הדברים כפשוטו, זה נחשב כארי, אני לא יודעת רוצה לקרוא כאן דברים נפלאים ביותר של המהר"ל, מה שהוא מסביר כאן. כן, אין עם כלביא, זהו. עכשיו, מה זה לא ישכב? עד יאכל טרף, לא שהוא ישמע תנאייס או שישתתף, אני יודע במה, כן, לא ישכב בלילה על מידתו, עד שהוא אוכל ומחבל כל מזיק הבא לטורפו, עד שהוא עושה יירוט ממש כפשוטוי. איך הוא עושה את זה? כפשוטוי, כיצד קוירס שמל מיתוסוי ומפקיד רוחו ביד המקום. במחנה וגייס להזיקם, הקדוש ברוך הוא שוים רוב ונלחם מלחמו יסוד ומפיל לו מחלולים. זה נחשב קרא רבץ כארי. זה המציאות. אדרבה, זה בדיוק אחרת בכלל ממש, לוקחים את הפסוק, והמשמעות שלו, מה שחז"ל אומרים, זה המשמעות היא לגמרי אחרת. וזה משווה לנו. אני רוצה עוד מעט לראות משהו נפלא מאוד שיש כאן. נסביר רק את היסוד של הדברים, כיוון שאני לא רוצה כאן להאריך בעומק, רק להגיד את הנקודה היסודית ביותר. מה שחז"ל כאן מדגישים, באמת הראם כאן מסביר, כי הרי הפסוקים כל הזמן לא מדברים על מלחמה פיזית, על החיבור של עם ישראל לקדוש ברוך הוא, לא ראה אבן ביעקב, על הזכות שלו במצווה, אז כל ההקשר לא מובן, מה פתאום נכנס כאן עניין של איזו פעולה פיזית. אז מזה למדו חז"ל שהכוונה היא כאן, הכארי וכלביא זה על עשיית המצוות, זה הכוח העצום האדיר שיש לך. אני רוצה להדגיש למה כתוב דווקא את המילים האלה, למהר"ל יש כאן דברים נפלאים מאוד, אבל קודם כל נסביר את הנקודה היסודית מה שיש כאן. ובזה גם נבאר אולי קצת העניין של חטא המרגלים, ואחרי זה נראה כאן. הנקודה היסודית היא, פה נסביר את העניין. היסוד הגדול שכשאנחנו מסתכלים, התורה הרי נקראת והייתה לפניו המון והייתה לפניו שעשועים. חז"ל אומרים, הסתכל ביורייסה ובור העלמה. הפירוש הדברים והיסוד הגדול שכשאדם רוצה להתנהל בחיים, גם שרוצים בכל הלכה, גם מדינית, גם ציבורית, גם כללית, גם עם ישראל וכל שכן באופן פרטי, כיוון שהסתכל ביורייסה ובור העלמה, אז לעולם אתה לא יכול להסתכל איך שאתה רואה בעולם, ואחרי זה לשנות את התורה לפי זה. כי אדרבה, התורה היא המפתח לדעת איך להתנהל, כי הסתכל ביורייסה ובור העלמה. בחז"ל מבואר דברים מבהילים, כאילו התרת, כיוון שכתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז זה חייב כביכול את הקדוש ברוך הוא לברוא הארץ. זה מתחיל כביכול הפוך, קשה להאמין, אבל זה ככה. זאת אומרת, אז לא ייתכן בעולם שיהיה מציאות מסוימת, שאתה רואה אותה,
והיא צריכה להיות מנוגדת לתורה. אתה צריך רק להבין מה המהלך כאן, אבל כיוון שזו טעות מוחלטת. אם יש משהו מתוכנן, ויש מערכת שלמה שעובדת בצורה מתוכננת, ואתה רואה איזה מכשיר, ואתה רואה איזה, אז לא תגיד צבור הסקרס משלך, הצבע האדום נראה לי ככה, צבע ירוק, יש לך את ההוראות, זה נבנה לפי ההוראות. התורה היא לא משהו חיצוני לעולם, היסוד הוא שלהפך ממש, כל העולם הוא יחיתימצא לגילוי של התורה. העובדה הזאת שמסתכלים, אמרנו את זה כמה פעמים בדרך המליצה, אבל פה זה ממש כתוב. ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לך להיכנס לעולם, זה הסכנה הכי גדולה. הרי עם ישראל עומד לעזוב את ההשגחה הגלויה, ועומד להיכנס למהלך של טבע. אז ממילא, ברגע שאתה מסתכל, מתחיל לראות, יש הקדוש ברוך הוא אומר שיש לך את התורה ואת הכל. פתאום אתה מסתכל, אתה רואה שזה לא מסתדר. וכאן מגיעה הבחירה הכי גדולה בחיים. האם בחרת לייצר את האורייסה לפי העלמה, לפי מה שאתה רואה במציאות, לפי מה שנראה לך, כן? או שלהפך, תסתכל נכון ותדע שהתורה היא זאת שבאמת מייצרת את המציאות, וממילא עד כמו שקולב וישוע אומרים, אין שום ספק פה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותם, אין שום ספק שטוי ואורץ מועד מועד, אי אפשר לראות כך. וזה הפשט באמת, אחרי שכבר האדם אומר את זה ובוחר את הבחירה של לראות עלמה, הוא לא יכול להבין את האורייסה. הוא כבר באמת, אבל אם הוא יתחיל נכון ויסתכל נכון, והער עינינו בתורסךו, דהיינו שהעין הכוונה כאן, את ההסתכלות הנכונה. מה זה הקדימו עיניהם, פיהם לעיניהם? הם לא העמידו את העין הנכונה כדי לדעת שמה שקורה כאן זה ודאי כך. אם אדם למשל, כן, כשרואים, כשאדם יודע שהוא נמצא במקום שבו באים להטעות אותו לדוגמה, אז הוא ודאי, אפילו שנראה לו כל מיני דברים שנראים ככה, הוא נזהר, כיוון שהוא יודע שכל העסק הוא הטעיה. אז הוא קודם כל מקדים את ההתבוננות שלו, ואז לפי זה הוא קובע את המציאות. אז כאן גם כן, יש לזה משל נפלא, אבל אני לא אעריך בו עכשיו, כי אני אומר, הנקודה היסודית לפי זה, זה לא סתם החטא הכי גדול שיש, אין מה לעשות איתכם. אם אתם תקדימו את העלמא לאורייסה, אז אין מה לדבר. לעולם אתם תסתבכו, תמיד אתם לא תבינו, לא תדעו להעמיד ישיבות, לא תדעו להעמיד תורה, לא תדעו להתחזק, לא תדעו כלום, לא תדעו איך לעשות שום דבר. החלק הזה בפרט שייך לעניין של העמדת התורה, בפרט כשיש זמנים של מלחמות וזמנים של סכנות. לכן זה היה דבר שלא היה מה לעשות איתו, לא היה לזה תקונה. ברגע שזאת תהיה הסתכלות, אז אין מה לעשות. זה בדיוק אותו שורש שוויתר הקדוש ברוך הוא על העוונות, ולא ויתר עליו אין ביטל תורה. לפי זה פשט חדש אני אומר כאן בביטל תורה. זה לא רק הלימוד, זה העובדה, ההסתכלות על התורה שהיא הבסיס של הקיום, ולא שהמציאות היא הראשונית ואחרי זה התורה מגיעה. היסוד הזה בעצם כתוב מפורש בפירוש המשנה אצל הרמב"ם, שהם לא הבינו שהתורה היא המעמידה את הדברים. את היסוד הזה רואים גם, כשלא מאמינים, שלא מדע התורה, הם מחזיקים את העולם, אז השם ישמור איזה אסונות קורים. משום שבאמת ההסתכלות הנכונה צריכה להיות בדיוק להפך. לא שיש כאן איזה פטור, מי שלומד תורה יש לו איזה פטור, אלא שבאמת, כיוון שזה המטרה של העולם, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח, וזה מה שאתה צריך לעשות, כי זה הצורה הנכונה. וזה השורש הגדול של החטא שלהם. דהיינו, האור עינינו בתורסךו, כשאתה מסתכל נכון על פי תורה, אז כל המציאות משתנה לגביך. וזה פשוט וברור שברגע שמתחזקים בחלק הזה, כל אחד יודע, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל החזון איש אמר שמי שיודע, השואה כשהתחילה, הרי רב שמעון, רב ברוך בר, רב חיים מויזר, כולם נפטרו בשנת תש"ן, כולם. ובערים שלהם הנאצים לא נכנסו רק עד שהם נפטרו. אז אמר החזון איש, זה פשוט וברור שכל עוד שהם היו חיים, אז הקדוש ברוך הוא הגן. זה המציאות היה, ממש כמעט כל גדולי התורה שאנחנו מכירים. הם באמת, חוץ מאחד שהקריב את עצמו ביודעין, רב אלחנן גם הקדוש ברוך הוא הציל אותו, אבל הוא חזר בדווקא להיות עם הבני תורה שלו. אבל כל המקומות, כל גדולי התורה האמיתיים, היה מגנום, אי אפשר להבין את זה, אבל ככה זה היה במציאות. זאת אומרת, כאן הייתה התביעה הגדולה ביותר, איך להסתכל בתורה ולראות את העלמי או לא, וזה השורש של הכל. עכשיו, זה לא פשוט, כי באמת צריכים התבוננות נכונה, אם אתה לא תלך לגדולים, או תלך להסתכלות, אתה תיטה בזה. אבל בואו נראה, אז כמו שאני אומר, ולכן, זה מה שמחייב כאן. לכן חז"ל כאן מקדימים, כעת יאמר ליעקב, מה שהבאתי כאן, עתיד להיות כעת, תגלה חיבתן לעין כל, שהם יושבים לפניו ולא יודעים תוירו, ומחיצתן לפנים ממלאכי השרת. לפני שהם מתעסקים עם כל המלחמות, בדיוק להפך, הם לומדים את התורה, ולפי זה הם יודעים מה צריכים לעשות. הסתכל באורייסה ובור העלמא, וגם אתה יכול לעשות את זה. ולכן, כמו שאמרתי, אין עם כלביא יקום, זה באמת הפשט כפשוטוי. זה מה שמעמיד אותך, זה מה שמחזק, וחז"ל אומרים את זה כאן מפורש. זה מה שעתיד להעמיד. עכשיו אני עושה כאן משהו נפלא מאוד שהמהר"ל כאן אומר,
הוא מסביר ככה, כן? אז כאן הוא מסביר, עד שיוכל כל הבאים לטורפו, אתם מרגישים את זה שאתם הולכים קרישמע אלמיתה, שעכשיו אתם טורפים את כל הטילים ואת כל המזיקים, אבל זה המציאות, כן? לא שאדם מכוון רק לשם סגולה, אבל שידע באמת שהמציאות הזאת גורמת מציאות של הגנה, מציאות של שמירה ממשית, כן? אני כבר סיפרתי פעם על החזוני שעבר בין שני שורות של חיילים גרמניים והם לא ראו אותו. הוא אמר שהוא ידע שבאותו זמן התיר תגן עליו, אבל זה הפשט. אין עם כלביא יקום, כל פעם שאתה תגיד את זה, צריכים לתלות את זה כאן, כלביא יקום, כן, הנה חינמי. אז מה זה מחייב אותנו? בדיוק מה שמדובר כאן. לעמוד שחריס, להתגבר כלביא, לכתוב את המצווה וכו', ולא ישקל עד שיוכל כל מחבל. הוא מפקיד מרוחי בידמו, כן, בו מחנה וגייס להזיקום. אז מה קורה כאן? שוימרו מלחם מלחמו יסו, בפילום חלולים. כן, זה ממש כפשוט לנו גם כן. אז כאן הוא כותב במהר"ל דברים מאוד נפלאים, הוא מסביר את זה גם את כוח דיוק הפסוק, לא רק עם כוח ההקשר, שהרי כתוב בהקשר של מצווס. הוא אומר שגם, מה זה כלביא יקום וכארי יתנסה? היה צריך להיות שהוא עם כלביא, הנה גם הם אמרו עם כלביא, הם לא אמרו את היקום. עם כלביא, זהו, עם כלביא הוא כארי. ממילא יהיה כאן תוצאות. זה נאמר על המצוות, זה בא לפעולה שאתה עושה, זה פעולה של לובי וכארי. אתה לובי וארי, לא שאתה לובי עם גייבה, אלא אתה קם כלביא, קם כארי. הפעולה שלך היא פעולה של ארי ולוי, זה מה שהוא אומר. אתה עצמך יש לך דרגס, אבל על זה מדובר, הפעולה שלך היא פעולה של לוי, וכאן אומר דברים נפלאים. מפני שהמצוות הם גבורה, תשמעו דברים גדולים שזה חשוב לנו לדעת, לפי שמי שעושה מצווה פועל פעולה אלוקית נפלאה. הוא רוצה להגיד לך, תדע לך, אל תסתכל על הפעולות האלו, פעולות של צדיקים, הן פעולות למצווס, אבל זה לא גבורה. יש כאן חידוש. שאתה עושה את זה, זה פעולות של גבורה, של כוח עצום. יש לך טייסת עצומה ביד שלך, ויש לך כוחות אדירים. זה המצווה, אתה צריך לדעת שהמצווה היא מייסה גומור של גבורה. וכאן הוא כותב, אינם מעשים פשוטים ושבילים, מעשים נוראים וגדולים ובמצוות אשר מעשה אלוקים. ותראו דברים נפלאים. חז"ל אומרים, תלמידי חכמים שהם דוימים כנושים, ואויסים גבורה כאנושים. אתה תסתכל, הוא יושב ולומד, איזה גבורה צריך לשבת וללמוד. הוא מרים שריר השרירים אשר לשלוים, הוא עושה לך כל מיני כויכויס, שוינים ומשונים, ואתה חושב אותו כגיבור חיל. מה אתה עושה כאן? לא, יש לך טעות, אתה גיבור חיל. תדע לך שזה מייסה גבורה, לא פחות. היום ברוך השם, אני אומר את זה, הקדוש ברוך הוא נתן לזה מושל, כי בפועל היום, כמעט כל הפעולות נעשות על ידי לחיצה על כפתורים נכונים, שזה עניין של חוכמה, להפעיל את השכל, איך החץ יעוף. והם גיבורים, מה הם גיבורים? בסך הכל יודעים איך לעשות את זה נכון, ממילא זה נקרא הגבורה. כאן כתוב לך, לא רק שאתה תדע, שתי דינים, לא רק שאתה צריך לעשות את זה, תדע לך שזה נחשב מייסה גבורה של ארי. הקושי לעמוד בבוקר ולסגבר כארי יותר קשה מאשר ללחם נגד כל אותם סוינים ושוינים ומשונים. זה הדבר, זה פעולה של גבורה, זה אומץ, זה עוצמה, זה כוח עצום. אתה תראה מישהו, תגיד לו, איזה יחידת קומנדו מובחרת, קראת קרישמע היום בבוקר, היית גיבר כארי, זה כפשוטוי, קח את הגבורה, זה נקרא גבורה אמיתית, הגבורות הן, אין להם ערך לעומת הגבורה הזאת. אם אתה מסתכל באמת בתרא, כעת יאמר ליעקב, ממילא גם המלאכים ישאלו אותך איך הדברים יסתדרו. זה פעולת גבורה. זהו. אני רק רציתי לומר את הדברים הנפלאים האלה, באמת מהשמיים זימנו את זה, כפשוט ממש. אז באמת היה צריך כאן להיות הרבה התחזקות, שאדרבה בישיבה, להעמיד את הכלובי יקום וכארי יתנסו, ללמוד, לא סתם ללמוד, איך ללמוד? בהסגברוס. עכשיו מי יביא לזה גם ראיה? ראיה מאוד פשוטה. חז"ל רואים שלומדים ברפיון, זה חיסרון, כן? נכון, ויחנו בפרידים יד ויובי המולק, שרופו ידיים מן התוירו. חז"ל אומרים מפורש, כדי להצליח, אז לא מספיק שאתה תלמד תרא, אתה צריך לעשות את זה כגיבר כארי, תעשה את זה בגבורה, תעשה את זה באומץ, בעוז, בהרגשה של התעלות, זה הכוח שבאמת מצליח. אם לא, זה מאוד נפלא לפי היסוד של המהר"ל, כי אם אתה עושה את זה בחולשה, אתה כמו נושים, אתה לא יוצא למלחומה, אתה צריך לעשות את זה כגבורה, ואז בגבורה זה הכוח של התרא, שהיא באמת, השם ייתן חיל והוא יבוס צרינו. הכוח העצום הזה של ללמוד תרא בגבורה, שזה המעמיד, עכשיו אני אומר את זה גם מסתם התעוררות, לבד מאשר התחושה הזאת שאני חושב שכל אחד צריך להרגיש אותה, לקיים את הפסוק הזה מה שנוגע לנו. כלובי יקום, לא רק להיות, יקום ויתנסו, כל התגברות בלימוד שחז"ל אומרים את זה, באמת צריך את הכוח הגדול של הגבורה. הקדוש ברוך הוא גם שלח כזה סוג של מלחמה, שכל אחד מבין שזה תלוי בניסים ובסייעתא דשמיא. סטייה של מילימטר, לא פחות, לא יותר אפילו, מילימטר שאי אפשר אפילו לדייק בזה, שם
יגרום כאן להבדל בין חיים ומוות של אלפי אנשים. זו המציאות. זאת אומרת, אי אפשר לכוון את זה. כלומר, כל אחד יודע שבסוף צריכים סייעתא דשמיא, כן? אז זהו, אתה צריך תמיד כן? לא תראה מפחד לילה, מחצי יום יומם. אנחנו צריכים בחלק הזה לקחת אותו, לבד מאשר עצם ההתחזקות אחרי הזמן של מתנתרא, אבל יש כאן דברים נפלאים, להרגיש את העוצמה, להרגיש ארי ולהרגיש לובי, במה? בהסגבר כארי בבויקר. זה סוג הגבורה האמיתית שלנו. זה הגבורה האמיתית, ומי שירגיש כך, אז יש לו גם סייעתא דשמיא גדולה, ובעזר השם. ייתן לשם שבאמת אנחנו נוכל באמת להתחזק בלימוד. אני מזה דואג יותר מהכל. למה? שיהיה לנו קצת יותר התחזקות, בשקיעות בלימוד. זה השאלה. אם יהיה לנו שקיעות בלימוד, זה צריך לדעת את זה. יהיה לנו כוח של הגנה עצום, עצום, עצום. והישיבה תוכל להיות מובטחת. אני לא יכול לקחת אחריות, אבל בעיקרון, אם מקיימים ממש מה שכתוב כאן, אז כתוב לידי. אני לא יודע אפילו אם יצטרכו לרדת בהזעקות. זה כתוב מפורש, אתה יכול לשכב על המיטה. אם תעשה את זה נכון, ותהיה באמת גיבר כארי, ותעשה את הדברים נכון, אז הנה חינם, אתה תאכל טרף, אכלת אותם כבר. אתה מבין? אתה צריך להרגיש שאתה שוכב. אכלתי אותם כבר. קראתי את הקרישמי בצורה נכונה, שזה סוד של כל השבע ילין, בא להיפקד רע, חז"ל אומרים כל מי ששבע דיבר תורה, זה הקדוש ברוך הוא. הכוח הזה שאנחנו חיים תורה בבוקר, בערב, זה הכוח הגדול ביותר שלנו. יהי רצון שנזכה באמת להתגדל בתורה, להתחזק בתורה, וממילא הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ההגנה, אבל בעיקר ללמוד את זה בגבורה כארי, לא להיות, אני מזה רק רוצה לסיים, אני אומר, תמיד ראינו אצל גדולים, דבר פלא, עם כל המידס העדינות שלהם והכל, אבל יש אורי סקומרתכם. הפשט הוא שזה לא מספיק שאתה לומד, אתה צריך ללמוד בארי, אתה צריך ללמוד בלובי, אתה צריך ללמוד, אבל מצד שני, יש לך ברוך השם את האס ואב בסויפו, שאחרי שיש לך את כל הריתחה ואת כל הגבורה, ואתה עומד ככה כגיבור חיל, כן? אחרי זה אתה ברוך השם זוכה לאס ואב בסויפו.